זה באמת, זה לא שה, זה לא שהבית עולה באש, זה נשרף. זה שנים של שנים של הזנחה נוראית למצב בארץ. יש פה שני צדדים שהם נורא נורא ברורים, למרות כל החרטוטים של ישראל הראשונה והשנייה וכל הבולשיט הזה. לאן אני הולך, שמאלה או ימינה? תראו מה הולך פה. זה האם אנחנו נהיה מדינת הלכה או שאנחנו נהיה מדינת ישראל. זה האם אנחנו נהיה מדינה ליברלית חילונית שהיא מדינה חופשייה שכולם בה שווים, או שזה נשים חוזרות למטבח. זה על זה, זה האם מדינת ישראל הופכת סופית למדינת יהודה ואנחנו הופכים את המתנחלים לבאמת לבעלי הבית, או שאנחנו אומרים עד כאן. זה האם אנחנו נהיה אפגניסטן, איראן, טורקיה, או אם אנחנו נהיה ישראל, מדינה שיש לה כלכלה חזקה והייטק, כי זה לא עובד ביחד, זה ברור. ומה שמשמח אותי בתוך הדבר הזה, זה שלאט לאט הדברים מתחדדים. כי ברור שהדבר הזה עובר דרך תחנה אחת. שם הכל מתנקז. התחנה המרכזית של האישו הזה, זה הכיבוש. אי אפשר להגיד דמוקרטיה, דמוקרטיה, ולהמשיך לשלוח את הילדים שלנו לג'נין. זה האישו. אלה שרוצים שטחים ואלה שלא רוצים שטחים. אתם צריכים לראות את הנוף. בקיצור, מה שמשמח אותי זה שבאמת המתח הזה מחדד את העניינים. אין חצי דמוקרטיה, אין ליצוק דמוקרטיה, דמוקרטיה, ולא לפתור את עניין הכיבוש, לרצות תווים ירוקים. אולי אפשר להודות במרב מיכאלי ולזהב הגלון שלא התאחדו בבחירות הקודמות. יכול להיות שאם הם היו מתאחדות, לא היינו בסיטואציה הזאת. זה היה חבל, כי היינו סתם דוחים את זה עוד קצת. זה כמו טיפול שורש. והטיפול שורש הזה קוראים לו רמאללה. ג'נין, שכם, אין מה לעשות. כשאנחנו נגיע ביחד למסקנה שצריך לפתור את זה, אז יהיה דמוקרטיה. ואני שמח שזה קורה עכשיו. אני כאילו עצוב. אני עצוב שזה קורה, כי זה נורא לראות את זה. אבל זה טוב, כי היה מין קטע כזה, עם ישראל, אנחנו כזה אחים, אנחנו לא באמת. יש פה כמה שבטים שממש, התוכנית שלנו היא ממש לא אותה תוכנית. אני בעד מדינה חופשית, דמוקרטית, ליברלית, דמוקרטית אמיתית. אני בעד מדינה שהיא מדינת כל אזרחיה. ויש פה אנשים שרוצים חיזבאללה. מדינה תיאוקרטית, שמי ששולט בה זה קודם כל אלוהים, ואחרי זה כמה גברים עם זקנים. זה לא אותה תוכנית בכלל, בכלל. והגיע הזמן שאנחנו נחליט על איזה תוכנית הולכים, ולא נעשה כאילו אין תוכנית. וזה טוב שזה קורה. זה בסה שזה קורה, אבל זה טוב שזה קורה. אני מחפש את המוזיאון הזה שנקרא Open Air Water Museum. נראה לי שאני אוותר. אם מישהו שואל אותי מה אני חושב שיקרה, בכל מתח כזה בסוף יש מכות, בסוף יש מנצח. וזה או שאנחנו ננצח, ואז נשים את עצמנו על מסלול של לבנות מדינה שהיא באמת באמת דמוקרטיה. ואם לא, אם אנחנו לא ננצח, אז מי שינצח יעשה את התוכנית שלו, שהיא לא תוכנית כיפית לאנשים כמוני, ובגלל שאנשים כמוני לא יישארו בתוכנית שלהם. תראו, זה די קל. הם יכולים להישאר בתוכנית שלנו, כי עצם התוכנית שלנו מקבלת את כולם. התוכנית שלהם לא מקבלת את כולם. ולכן אנחנו לא יכולים להישאר בתוכנית שלהם. ובגלל זה גם הגענו לנקודה הזאת. התוכנית שלהם לא יכולה להכיל את התוכנית שלי. התוכנית שלי יכולה להכיל את כל הקצוות של החברה הישראלית, דתיים, ערבים, חילונים, בוא נחיה ביחד. הבעיה, דת זה לא רק תפיסת עולם, זה תוכנית פוליטית. אין דת שהיא רק, טוב, אנחנו נאמין באלוהים, בואו תצטרפו עם בעליכם. אין דת כזאת. הדת היא תמיד מיסיונרית. היא אומרת, קדימה, מי שלא איתנו, אנחנו שורפים לו את הכפר. ובגלל זה אנחנו לא יכולים להישאר בתוכנית שלהם. וברגע שהם ינצחו, אם הם ינצחו, אנחנו נלך. ואז הם יגלו שהם לבד ושהם לא יודעים להפעיל מדינה. והם יגלו שבלעדינו אין כסף, אין מי שישלם על כל הארוחות חינם. ואז לא תהיה מדינת ישראל. זה נורא קל. אין פה הרבה אופציות. האופציה זה שאו שהם מעבירים את החוקים הפסיכיים שלהם, ואנחנו למעשה הופכים למדינת יהודה. מדינה שמי ששולט בה זה הרעיון המתנחלי. זה הרעיון שאנחנו אדונים על כל השטח, ומי שלא יהודי בשטח הזה, אף מפה. זה הבוטום ליין. אי אפשר לא לראות את זה. אם הם מעבירים את כל החוקים שלהם, אני אומר שתוך כמה שנים אין מדינת ישראל. והסיבה הפשוטה היא שהאנשים שהיום הם המנוע של המדינה, הכוח המניע, הם לא יהיו במדינה הזאת. הדוסים לדעתי גם יודעים את זה. החרדים, הם יודעים שהם יכולים להתקיים רק בגלל שהם חיים בחברה שמקיימת אותם. הם יודעים את הסיטואציה של עצמם. הם לא מפגרים.
הרבנים שמנהלים את ההפקה הזאת יודעים שבלעדיי אין להם עסק. מי יהיה בגולני? הם לא שולחים את הילדים שלהם. אני הולך מפה עם הילדים שלי. מי הם יודעים את זה? אז הם אני חושב אומרים לעצמם, היה לנו נחמד עד עכשיו, זיינו אותם בשקט בשקט, למה היה חייב להעיר את כולם? אבל המתנחלים, הבן גבירים, הסמוטריצ'ים, הם בסרט אחר. הם לא רואים ממטר בקטע של להקריב קורבן. זה חיזבאללה, זה כוח שמונה מדת קיצונית. זה אנשים שמאמינים בג'יהאד. הם יכולים לנהל מדינה? דקה אתה משאיר אותם לבד, זה כמו להגיד לילד הכי מופרע בכיתה, קח את המפתחות, תתחיל לנהל את השיעור. מדינת ישראל יכולה להתקיים רק כי אני שותף לה, כי אני ערב לה. כשאומרים, ערבים זה לזה, זה לא באמת נכון, זה אני ערב להם, הם לא ערבים לי, ועלה להם השתן למוח. ויש איזה רגע כזה, שזה הרגע שהוא עכשיו, שהצד שלי מתחיל להבין את הכוח שלו. אמנם זה כאילו דקה 90 פלוס, אבל עוד לא הייתה שריקה. You never know. אני לא רואה את הקור בדימונה מתנהל ממש סבבה כשבן גביר והחברים שלו מנהלים אותו. לא רואה מקולת נפתחת כשבן גביר מנהל אותה. אין מדינת ישראל בלעדיי, ולכן בסנריו שהצד שלנו מפסיד, אין מדינת ישראל. למה אני אופטימי? כי אני רואה אנשים שבחיים לא יצאו להפגין. היום אני רואה את אותם אנשים עם דגל, המרכז, המסה מתעורר. כי כשזה היה כמה קיצונים כמוני, נו, בסדר. עמדנו מול הבית של בנט, ושוטרים דפקו לנו מכות, ולאף אחד לא היה אכפת. אז אני אומר, מדהים. צור, אני שמח שזה קורה. ככל שאנשים יוצאים לרחוב, ומביעים זעם, ומוחים, ולא מסכימים, ומתנגדים, ככל שזה קורה, אנחנו במצב טוב. המצב הלא טוב זה שיש אפתיות, שיש 50 שנות כיבוש, ואנשים תקועים מול האח הגדול. זה זוועה. כשאנשים מתעוררים, גם אם הם לא מתעוררים מהסיבה הנכונה, כשאנשים מתעוררים זה טוב, כי בסוף הם יגיעו לסיבה, בסוף הם יגיעו לאישו. וכמו שהתחלתי, האישו הוא שכם, הוא רמלה, הוא הכיבוש. וזה שאנחנו מגדלים ילדים לאהוב, להיות חמודים, לשחק יפה בכדורגל, ואז אנחנו בגיל 18 נותנים להם רובה, ואומרים להם, אתה רואה את הערבי הזה? לך תן לו מכות. זה זוועה. זה הזוועה. זה זוועה לנו, להם. זה נורא. זה נורא. כנס, אני אשתה פה קפה. הלו. זהו. להיום נראה לי שדיברתי מספיק. ביי.